ובסדר? אתה רואה? תודה רבה. אין לי, זה מצוין לי, כל שאלה כזאת זה טוב, זו עוד הטענה לעת. סתם, סתם, טוב, יאללה, בואו זה. מה הביטוי הזה אומר? בסדר? כתבתי פה משהו, מה הדבר הזה אומר? זה אומר שאנרגיית המנוחה שווה למסת המנוחה כפול מהירות האור בריבוע. אוקיי, קודם כל יפה מאוד שאתה יודע שזה אנרגיית המנוחה, אבל שימו לב לדבר ההזוי שמופיע פה, בסדר? עד היום אנחנו התרגלנו לחשוב שיש לנו עצמים. איך אנחנו מאפיינים עצם? מה האפיון הכי בסיסי של עצם? יש לו מסה, בסדר? זה גוש מסה שעושה משהו, נמצא איפשהו, רץ במהירות כלשהו, בסדר? אבל זה גוש מסה, ולגוש מסה הזה יש אנרגיה, לפעמים יש לו אנרגיה, נכון? אם הוא רץ מהר אז יש לו אנרגיה קינטית גבוהה, אם הוא נמצא בפוטנציאל אז יש לו אנרגיה פוטנציאלית, אבל האנרגיה זה בעצם איזשהו משהו שניתן לגוף, זה לא מהות הגוף, זה לא עצמו של הגוף, עצמו של הגוף היינו אומרים לא יודע מה זה המסה שלו, והגוף תחת תנאים מסוימים יכול לקבל אנרגיה, להפסיד אנרגיה וכו'. בא אדם חכם מאוד, בסדר? וטבע את הנוסחה הפשוטה אבל המרעישה הזאת. מה בעצם כתוב פה? מה כתוב במשוואה הזאת? לא נראה לי שבן אדם ממוצע מבין מה כתוב, אבל מסתדר עם הנוסחאות. אבל זה בסדר, אנחנו כולנו פיזיקאים, אז אמנם זה מוקלט, אבל אנחנו כולנו אנשים מתחת לממוצע, ולכן אנחנו יכולים לנסות להסביר את זה, בסדר? מה שכתוב פה בעצם, זה תחשבו על הדבר, זה בעצם אומר שהמהותו של הדבר, בסדר? היא האנרגיה שלו. זה לא שהעצם זה איזושהי מסה והאנרגיה ניתנת לו, בסדר? העצם עצמו זו האנרגיה, בסדר? זה דרך אחת להסתכל על זה, וממילא יש לנו יחסי גומלין בין המסה לבין האנרגיה, זה שני צדדים של אותו מטבע, או במתמטית זה שני צדדים של אותה משוואה. בסדר? E מצד אחד, MC מצד שני, אז יש לנו יחסי גומלין בין המסה לאנרגיה, זה דבר שקשה מאוד לתפוס אותו, והתפקיד שלנו בתרגול זה לא להסביר מושגים, זה כן להסביר מושגים זה, אבל זה כאילו כבר באמת ברמה של, זה לא סתם לפתור תרגילים, זה להבין שיש פה משהו מרעיש עולמות, בסדר? יש פה משהו חדש. אז אנחנו עכשיו ניקח את זה יותר לכיוון של, לכיוון תרגולי, והביטוי שמופיע פה, כמו שאמר יאיר, זה באמת נכון, הביטוי הזה זה בעצם מסת מנוחה. מה זה אומר מסת מנוחה? אנרגיית מנוחה. מה זה אומר אנרגיית מנוחה? זה האנרגיה של הגוף מעצם היותו. לפני שהוא זז, לפני שהוא בפוטנציאל, לפני שהוא עושה משהו, יש לו איזושהי אנרגיית מנוחה. אבל יש לו גם אנרגיה כוללת, שהאנרגיה הכוללת שלו זה בעצם E-total, שווה, יש לי כתב גרוע גם באייפד, אני כבר מזהיר, שווה לאנרגיית הממוצע פלוס נגיד אנרגיה קינטית, אם מדובר באיזשהו חלקיק חופשי. בסדר? כאשר מישהו זוכר מהי האנרגיה הקינטית של עצם יחסותי, חלקיק יחסותי? גמא MV. אז גמא MC. זה האנרגיה הכוללת, בסדר? E total שווה לגמא MC בריבוע. בגמא נכנס בעצם רכיב המהירות, נכון? הרי C הוא תמיד אותו C. בגמא נכנס רכיב המהירות של העצם, והאנרגיה הקינטית שלנו מכוח זה תהיה פשוט גמא מינוס 1 MC בריבוע. בסדר? שאלות עד כאן. זה אומר שלעצמים נמוכים, אז האנרגיית הקינטית היא כמעט אפס? לעצמים כאילו... עצמים במהירות נמוכה, האנרגיה הקינטית שלהם היא כמעט אפס. זה הגיוני, כי האנרגיה הקינטית היא תלויה במהירות, נכון? כן, אבל נמוכה במהירות האור, זה לא אומר מהירות נמוכה באופן כללי, זה יכול... בסדר, אבל ככל שאתה הולך למטה, ככה זה נמוך. בסדר? עוד שאלות. עד כאן לא אמרתי יותר מדי, כל הדברים האלה אני חושב ראיתם בהרצאה, נכון? חברים, מי שיש לו מצלמה פתוחה, תשתפו איתי פעולה, תנענעו את הראש, תעשו כן, תעשו לא, משהו עם אמפליטודה שאני יכול לראות דרך המצלמה,
כדי שאני אוכל להבין האם אתם איתי או לא. בסדר? עד כאן, בואו נוסיף עוד איזה כמה נוסחאות על מה שנקרא על הדף. יש לנו את התנה, שהתנה שלנו זה פי שווה לגמה עם V. יש לנו V, שזאת המהירות, ששווה לפי התנה, פי C, בריבוע חלקי E. בסדר? אני עכשיו זורק כל מיני נוסחאות. אני מניח שחלקם ראיתם, חלקם ראיתם וחלקם האחר גם ראיתם, ומה שלא ראיתם זה סתם פיתוחים של דברים שראיתם. ואני מתלבט מה לעשות קודם טוב. עכשיו אני רוצה גם, יש לנו גם טרנספורמציה. מה הטרנספורמציה אומרת? בסדר? טרנספורמציה אומרת שאם אני מסתכל על חלקיק במערכת ייחוס S-tag, יהיה לו אנרגיה ותנה אחרים ממה שיהיה לחלקיק במערכת ייחוס S, נכון? עד עכשיו עשינו טרנספורמציית לורנס, עשינו את זה על המיקומים, על הזמנים, על המהירויות, עשינו אפילו קצת דיברנו על כוחות, אבל עכשיו אנחנו מדברים על אנרגיה ותנה. אנרגיה ותנה הם תלויים במהירות, ולכן זה ברור שהאנרגיה והתנה לא ישמרו תחת טרנספורמציית לורנס, אבל עבור אותה מערכת הם כן נשמרים. אז הנושא של התרגול של היום זה תנה אנרגיה, בסדר? ומטבע הדברים, הטרנספורמציה של תנה אנרגיה תוצג פה, ואני אציג את זה בצורה וקטורית. יש לנו E tag חלקי C, PX tag, PY tag, PZ tag. הדבר הזה שווה, מטריצת הטרנספורמציה תהיה גמא, נכון? אתם רואים את זה מהנוסחות שראינו קודם, ש-E שווה לגמא MC בריבוע, אז יש לנו את זה גם פה, גמא מינוס בטא גמא מינוס בטא גמא, פה יש לנו גמא 1, 1, ואפסים 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. ובמערכת S, S, E חלקי C, PX, PY, PZ. בסדר? זו האנרגיה. אם יש לי את האנרגיה של משהו במערכת S, אני רוצה לדעת מה האנרגיה שלו במערכת S-tag, אני מפעיל את הטרנספורמציה הזאת. בסדר? זה בדיוק מה שמופיע, זה הנוסחות שמופיעות, והמטריצה הזאת מסדרת גם את התנה וגם את האנרגיה. שאלות עד כאן? בואו נראה אם יש לי פה במקרה איזשהו סקר שאני יכול לעשות לכם. האמת, אני אעשה את זה ככה. תנו לי רגע, שנייה. שנייה. נעשה. כן, לא. אוקיי, חברים. אני רוצה להעלות פה סקר, בסדר? רק לראות האם אנחנו ביחד באישור קו. בסדר? האם מובן? כן, כן, לא, לא. טוב, זה נראה שהרוב המוחלט מבין, אז אני הולך צעד אחד קדימה, בסדר? הולך צעד אחד קדימה, כי יש פה עוד איזה משהו חשוב שאני רוצה שתשימו לב אליו. אז אין לנו שימור אנרגיה בין שתי מערכות ייחוס, ואין לנו שימור תנה בין שתי מערכות ייחוס, אבל יש לנו משהו אחר שמשתמר. הדבר האחר הזה שמשתמר, בסדר? נקרא ה-invariant. בסדר? invariant, מלשון variance באנגלית זה שינוי, שונות. invariance זה חוסר שונות. ה-invariant זה גודל שנשמר, לא משנה באיזה מערכת ייחוס אתה. בסדר? והגודל הזה הוא כדלקמן. E בריבוע מינוס P בריבוע C בריבוע שווה ל-M בריבוע C ברביעית. בסדר? זה ה-invariant. מה הדבר הזה נותן לנו? הוא בעצם נותן לנו סוג של משוואת שימור. כמו שבמכניקה קלאסית היה לנו משוואת שימור אנרגיה, נגיד, במקרים שהאנרגיה הייתה נשמרת, לפעמים היה לנו גם משוואת שימור תנה. עכשיו, כשאנחנו עוברים בין שתי מערכות ייחוס, מלבד המשוואות של הטרנספורמציה, גם של המיקומים, זמנים, מהירויות, תנאים ואנרגיות, חוץ מזה יש לנו עוד כלי
עוד משוואה שאנחנו יכולים להשתמש בה, וזו משוואת האינווריאנט, שהאינווריאנט הזה לא משנה באיזה מערכת ייחוס, זה תמיד יתקיים. אם אולי אני פשוט יעשה את זה בצורה קצת יותר, זה בעצם אומר, יש לי פה איזשהו I, שנקרא לו האינווריאנט, הדבר הזה שווה ל-M בריבוע C ברביעית, פלוס P בריבוע C בריבוע פחות E בריבוע, והדבר הזה יהיה שווה לקונסט, לאותו קונסט בכל המערכות היחוס. בסדר? זה כוחו של האינווריאנט. שאלות על הדבר הזה. זה לא אפס? לפי המשוואה? זה לא אפס? למה לא? כן, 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 כן. בסדר? אבל המשוואה הזאת תתקיים לכולם. בסדר? והטרנספורמציה היא טרנספורמציית לורנס או משהו אחר או... זה, הכל זה נגזרות של טרנספורמציית לורנס. אוקיי. בסדר? בסדר. האם אני יכול להמשיך? אתה יכול לעלות שנייה למעלה? כן. אתה פשוט רוצה להעתיק? לא, רציתי רק לבדוק משהו, זהו. תודה רבה. בכיף. אם אתם רוצים, אני העליתי לכם את התרגול עצמו לוואטסאפ, אז אתם יכולים לראות אם יש שם משהו שאתם פספסתם, לא יודע מה. טוב, חברים, בואו נתחיל תרגיל. רגע. נראה שהעת שווק עליו עולמו. כן, הוא מת. אז אנחנו נתחיל את זה בלי זה. אני רוצה שתפתחו בבקשה את הקובץ ששלחתי לכם. בסדר? מה שמופיע בעמוד 2 נקרא תרגיל 2. אני עובר עכשיו מהאייפד. אני יוצא מהאייפד. בסדר? ואני עובר לווייטבורד. כמובן שאני מתנצל על התקלה הזאת. אוקיי, חברים. יש לנו ווייטבורד. האם אתם רואים את הווייטבורד? כן. כולכם רואים אותו? מעולה. אז ככה, התרגיל אומר כזה דבר. יש לנו חלקיק עם מסה M. מה הולך פה? שנייה. רק רגע. אוקיי. יש לנו איזשהו חלקיק במסה M. בסדר? איך אני מעיף את כולכם מהזה ואז רואים רק אותי? יש להם איזשהו מושג? זה נראה לי חדש בזה. אפשר פשוט לבקש שכולם יזיזו את העכברים שלהם לצד. זה גם אפשרות, אבל יש איזה משהו שהוא קצת יותר אינהרנטי? לא מכיר. אוקיי, אם כולם יכולים להזיז את העכברים שלהם לצד, זה יהיה מעולה. בינתיים, הנה, מעולה. הורדתי את העכברים שלכם, עכשיו זה יותר טוב, נכון? אז יש לנו איזשהו חלקיק עם מסה M, שהאנרגיה הכוללת שלו היא פעמיים אנרגיית המנוחה שלו. אתם רואים את השאלה? אז יש לנו E total, שווה לפעמיים, מה? מישהו יכול... מה זה? פעמיים MC בריבוע. יפה, פעמיים E0, שזה בעצם פעמיים MC בריבוע. בסדר? אז הוא מתנגש בחלקיק זהה במנוחה. אז יש לנו את החלקיק הזה, נקרא לו M1, והוא מתנגש בחלקיק אחר M2 שנמצא במנוחה, אבל החלקיק האחר הזה הוא בעצם חלקיק זהה. בסדר? אז גם החלקיק שנמצא במנוחה זה לא M2, זה M1. עכשיו אומרים לנו ככה, אחרי ההתנגשות, אם הם נדבקים ביחד, מהי המסה של החלקיק שנוצר מההתנגשות הזאת? בסדר? אז הם שניהם נדבקים,
שואלים אותנו מהי המסה הכוללת של החלקיק הדבוק, ושואלים אותנו מהי המהירות. עכשיו, מכיוון שמדובר בווייטבורד, אז יהיה תהליך טיפה מטריח, אבל אני כן הולך לעלות פה סקר. תגידו לי האם השאלה היא מובנת. בסדר? אני מעלה את זה מחדש, נעשה את זה מהר כדי שהדברים ירוצו יותר. האם השאלה מובנת? יש לנו חלקיק שהאנרגיה הכוללת שלו היא פעמיים אנרגיית המנוחה, הוא נתקל בחלקיק אחר באותה מסה, שני החלקיקים נצמדים וממשיכים. שואלת, השאלה מבקשת מאיתנו, מהי האנרגיה הכוללת של החלקיק? מהי המסה הכוללת של החלקיק בעצם החדש, ומהי המהירות שלו? אז עכשיו, בואו נתחיל. אז יש לנו, אמרנו שיש לנו את הנתון הזה, שהאנרגיה הכוללת של חלקיק מספר 1 היא פעמיים אנרגיית המנוחה. מכאן אנחנו יכולים לדעת גם מהי ה... מה הטנה שלו, בסדר? אנחנו נלך עכשיו, ניקח את האינווריאנט, והאינווריאנט הזה, נכון, האינווריאנט שלנו זה E בריבוע פחות P בריבוע C בריבוע שווה ל-M בריבוע C ברביעית, על הארבע העקום הזה, את האנרגיה הכוללת אנחנו יודעים, נכון? זה שני M C בריבוע, כל זה בריבוע. סך הכל, מה שיצא לנו מפה, זה שהאיבר הזה זה 4 M בריבוע C ברביעית. שימו לב שהאיבר הזה בעצם יורד לנו ל-3 M בריבוע C ברביעית עם האיבר הזה. סך הכל התנה של החלקיק שלנו P שווה לשורש 3 MC. בסדר? מישהו יכול להגיד לי למה זה טוב לי שמצאתי את פי? מה אני מחפש לעשות? לעשות טרנספורמציה מהתנה והאנרגיה של הראשון. אני לא רוצה לעשות... פי זה מסה ומהירות, אז זה כאילו נותן לך... נכון, אז קודם כל פי יש לי מסה ומהירות, אבל חוץ מזה יש לי עוד משהו. רוצים לי להגיד לי מה המסה בסוף ומה המהירות, אז מה בעצם זה יכול לתת לי? אם יש לי את התנה לפני. את התנה אחרי. בסדר? אני משתמש בשימור באותה מערכת. אז עכשיו נעשה שימור, יש לנו את האנרגיה הכוללת. האנרגיה הכוללת, אז יש לנו E1 ופלוס E2. נכון? E1 אנחנו יודעים מהי. מה זה E2 לפני ההתנגשות? MC בריבוע. MC בריבוע, נכון? אז סך הכל יש לי 3 MC בריבוע. התנה הכולל לפני ההתנגשות, מה הוא? יש לי חלקיק במנוחה. ויש לי את החלקיק שהתנה שלו זה שורש 3 MC, כמו שמצאנו. אז סך הכל, התנה שלי זה שורש 3 MC. עכשיו בואו נסתכל לאחר ההתנגשות. לאחר ההתנגשות, האינווריאנט שלי חייב עדיין להתקיים. אז, אבל בגלל שיש לי שימור אנרגיה, אז אני גם יודע את ה-E בריבוע הזה, נכון? אני יודע הכל. אז עכשיו אנחנו יכולים להציב. נציב באינווריאנט לאחר ההתנגשות. סליחה על הקלמזינס של זה. בסדר? עכשיו שימו לב מה קורה. יש לי שימור תנה, יש לי שימור אנרגיה. אז מה בעצם אני מחפש? מה אתם אומרים? מה אני מחפש? מה הייתה השאלה? יפה, אני מחפש את המסה. שימו לב לדבר המוזר. יש לי שימור אנרגיה, יש לי שימור תנה, מה אין לי שימור?
אולי? מסה. שמו מסה. בסדר? המסה הופכת להיות נעלם שאני מחפש אותו. אז בואו נעשה את זה. נציב בפנים. אז יש לי שלושה M, סליחה. וואי, זה יצא לי עקום. אני לא יודע רק בשבילי המסך נתקע, אבל זה נראה שאתה כותב מתחת לאיפה שאני יכול לראות. אני לא יודע אם לכולם זה ככה. אתם רואים מה אני כותב? יש לך גלגלת בצד ימין, ואז אתה יכול לראות את זה. תגלולים מהחבר למטה. סבבה, סבבה. מסתדר? מעולה. אז יש לנו 3MC בריבוע. בריבוע, זה ה-E בריבוע של האינווריאנט. עכשיו יש לי גם את התנה. אז זה פחות, שורש 3. MC, כל זה בריבוע. C בריבוע. זה שווה ל-M גדול, זה המסה שאני לא יודע אותה, בריבוע C ברביעית. סך הכל, אם אני אעשה את האלגברה, אני חוסך קצת בכתיבה, כי זה יוצא מאוד קלמזי, ה-M הגדול שלי שווה לשורש 6 M קטן. שורש 6 M קטן זה בערך 2.5. אתם שמים לב מה קרה פה? התחלתי עם שני חלקיקים שהמסה הכוללת של שניהם ביחד, נכון? הייתה שני M. וגמרתי... איבדת את המסה סך הכל, נכון? מה זה? מסה. רק שאני אבין, זה איבוד מסה? הרווחנו מסה. הרווחנו מסה. בסדר? שורש 6 זה באזור 2.5. אז אם אני קיבלתי, אם אני התחלתי עם שני M, כשאני גולה למעלה, אתם רואים את זה? זה גולה לכם אוטומטית כמו שזה גולה לי? לא, אני חושב שאנחנו צריכים לגלול... אוקיי, מעולה, אז אני לא אעשה את זה, כי אני כל הזמן, אני רגיל לזה כמו שזה באייפד, אז אני גולל הרבה פעמים, ואז אני לא שם לב שאתם לא איתי. בסדר, אז אני אכתוב רק איפה שאני נמצא. אז אתם רואים בפניכם את ה-M גדול שווה שורש 6M? כן. מעולה, זה איפה שאני נמצא עכשיו. אז אנחנו התחלנו בהתחלה לפני ההתנגשות, אני אעשה פה M פלוס זה M לאחר ההתנגשות, M מינוס זה M לפני ההתנגשות, הדבר הזה היה שני M, נכון? כי התחלנו עם שני עצמים, שכל אחד מהם זה היה M, M קטן. אז ההתנגשות וההתחברות יצרו לי חלקיק עם מסה גדולה יותר, אבל היא עוד יותר גדולה, מהמסה הכוללת של שני החלקיקים שמרכיבים אותו. איך זה הגיוני? מישהו יכול להסביר לי? אנרגיה אומרה למסה. מה? אנרגיה אומרה למסה. יפה, אנרגיה עברה למסה. תבינו את המוזרות ההזויה שיש פה. האנרגיה הפכה למסה. בסדר? אז ממילא עם האנרגיה, לפני ששואלים שאלה רגע, אני רק רוצה לוודא שאנחנו זה, אז לפני שהאנרגיה עברה למסה, סליחה, אחרי שהאנרגיה עברה למסה, על חשבון מה זה יגיע? על חשבון המהירות הסופית. יפה, על חשבון המהירות הסופית. אז אם אני אעשה עכשיו חישוב של המהירות הסופית, נקרא לזה V פלוס, לאחר ההתנגשות, בנוסחה שהבאתי מקודם, הראיתי PC חלקי E, בסדר? סך הכל, הדבר הזה יוצא, C חלקי שורש 3. אפשר לשאול שאלה? כן, אפשר לשאול, רק רציתי לסגור את זה, אני מעלה סקר וכמובן זמן לשאלות. איך הגעת שאיתות על זה 3MC בריבוע, אתה יכול לחזור על זה? כמובן. אם אני אגלול אז לא כולם יראו, אז אני פשוט אסביר. איתות על שווה 3MC בריבוע, כי בתחילת התנועה היה לנו נתון שמסה אחת, האנרגיה הכוללת שלה היא פעמיים אנרגיית המנוחה, והמסה השנייה נחה, והיא אותה מסה כמו המסה הראשונה. אז אתה מסכים איתי שיש לי את האנרגיית מנוחה של המסה הנייכת, שזה MC בריבוע,
ויש לי את האנרגיה הכוללת של המסה הנעה, שזה עוד 2MC בריבוע. סך הכל, האנרגיה הכוללת של המערכת לפני ההתנגשות, היא 3MC בריבוע. עד כאן אתה מסכים? כן. מעולה. אם זה 3MC בריבוע, ונשמרת לי האנרגיה, אז כמו שיש לי 3MC בריבוע לפני ההתנגשות, יש לי 3MC בריבוע לאחר ההתנגשות. בסדר? מה הייתה המהירות שלו לפני? תגיד לי אתה מה הייתה המהירות שלו לפני. מה התנה שמצאנו? שורש 3MC. יפה. אז מה המהירות שלו לפני? אם תנה זה בעצם MV. יש? כן. מעולה. טוב חברים, כן, עוד שאלות? כן. האם אתה יכול לחדד את העניין לגבי מה, איפה נכנס פה העניין של המערכות ייחוס? אנחנו בעצם לא עברנו, אנחנו באותה מערכת ייחוס, או שהתייחסת לה לפני ואחרי כמערכות ייחוס שונות? אנחנו בעצם, אנחנו באותה מערכת ייחוס. ואם הגדולה היא בעצם בתנועה, נכון? כאילו חלק מהעניין שהשינוי במס הנובע מזה שהמדידה של M פלוס נעשית בזמן שהיא בתנועה, או שגם אם החלקיקים היו עוצרים אחרי בגלל שהחלקיקים, ההתנגשות בין החלקיקים, היא בעצם יצרה חלקיק חדש שהוא יותר גדול מהם. אז זהו, אז כאילו אותו חלקיק החדש, אם הוא היה מגיע למנוחה, עדיין היינו מודדים M פלוס? אם הוא היה מגיע למנוחה, אם זה היה, חלק מהעניין הוא זה שזה מערכת יחסותית. בגלל שזה מערכת יחסותית, אז כל הדברים האלה קורים. בסדר? אם זה הייתה במהירות רגילה, זה היה במערכת קלאסית, זה לא היה קורה. אז כדי לתת תשובה, כאילו שורה תחתונה לשאלה שלך, זה כן תלוי במהירות. בסדר? אוקיי. אז פה נכנס ההתייחסות כאילו לשינוי ב... זה אומנם כאילו זה מערכת אחת, אבל זה מערכת אחת כל כך מהירה, אז יש לנו פה איזשהו תיקון למהירות, תיקון לאנרגיה, תיקון לתנה. בסדר? בסדר גמור, תודה. בכיף. אני שולח שוב פעם את הסקר, מי שיש לו עוד שאלה, מוזמן להעלות אותה כמובן. אוריאל? כן. מבחינת המעבר ל-M גדול, כאילו הצבא של M גדול באינבריאנט, זה משהו שכל פעם שיש לנו איזושהי התנגשות, אנחנו נצטרך מחדש להציב M גדול כדי למצוא... אוקיי, תגלול רגע למטה, אני רוצה לרשום שוב פעם את האינבריאנט, כי פה, השאלה שלך היא שאלה טובה, צריך פה זהירות, בסדר? אוקיי. אני כותב את האינבריאנט, כשאתה מסתכל על האינבריאנט, בסדר? שים לב. מה אנחנו בעצם עשינו? אנחנו השתמשנו ב-E שלפני ההתנגשות, ו-P שלפני ההתנגשות. בסדר? בגלל שימור אנרגיה ושימור תנה. ה-M שלי, זה חייב להיות ה-M הנוכחי. לכן אני משתמש פה ב-M של החלקיק אחרי ההתנגשות. בסדר? זה ענה לך על השאלה? לא, אתה... לא, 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 לא כזה הבנתי. כן. כאילו, אני מנסה להבין, האינווריאנט בסוף, אם זה גודל שהוא לא משתנה, כאילו זה כל המשמעות שלו, אינווריאנט, אז למה פתאום אני כן מציב מסה אחרת? כאילו, אני קצת תפיסתית אני מנסה להבין. כי זה יתקזז לך עם התנה והמהירויות. השאלה, תגיד, בעיקרון... רגע, שנייה, איתן. לפני זה אני רק רוצה לוודא שישעיה הוא קיבל תשובה. בסדר? כן, אני מבין. אז אני פשוט מנסה להבין, כאילו, ברמה הפרקטית, כשאני מגיע לשאלה, אם אני רואה התנגשות, אז אוטומטית אני יודע, כאילו, יש מצב שהמסה השתנתה, אז... כן, המסה יכול להיות שהיא השתנתה. אתה צריך להיזהר עם המסה. בסדר? אוקיי, הבנתי, תודה. בכיף. זה נשמע שבהכרח המסה תשתנה. רגע, יובל, שנייה, יש עוד שאלה? אני יכול כאילו להבין, כי ברמת העיקרון,
עכשיו, לפני זה, בהרצאה, כאילו, הסבירו לנו שאין שימור אנרגיה ותנע. אבל בעצם אתה תיארת מקרה שיש שימור אנרגיה ותנע. אין שימור אנרגיה ותנע בין מערכות תיחוס. זה מה שהוא התכוון, לא? אבל באותה מערכת תיחוס יש. באותה מערכת תיחוס יש, זה חוקי הפיזיקה. בסדר? לכאורה גם שימור מסה היה, אבל כאילו עכשיו זה כבר... כן, אז עכשיו אנחנו... אבל אנרגיה ותנע כן נשמר תמיד. לא תמיד, תלוי. באותה מערכת תיחוס. באותה מערכת תיחוס, אם יש לך... אם זה מערכת, יש לך כוח משמר וכו'. כן, הכללים הרגילים שלנו, אנחנו מכירים לזה, קיימים גם עכשיו. בסדר? אם יש לך כוח חיצוני, אז אין לך שימור תנע. אם אמרנו אבל שחלק מהאנרגיה הפכה להיות מסה, אז האנרגיה לא נשמרה לי, יש עכשיו פחות אנרגיה. יש עכשיו פחות אנרגיה, אבל המסה שלך שווה אנרגיה. נכון, אז עכשיו חלק ממה שהיה אנרגיה, עכשיו הוא הפך להיות מסה, אז אין לי אותו כמות אנרגיה. יש לך אותה כמות כוללת של אנרגיה, כי חלק מהאנרגיה שלך זה אנרגיית מנוחה. בסדר? האנרגיה שלך, שאתה מסתכל במערכת יחסותית, היא גם ה-M בריבוע. גם את E וגם את M? מה זה? E total שנשמר, כולל גם את E וגם את M? זה כולל את הכל, כן. אתה רואה את זה גם במשוואה של האנרגיה. האנרגיה total שלך זה גם ה-MC בריבוע. אז יש שם גם התחשבות במסה, בסדר? אוקיי. טוב, חברים, אני עוצר רגע את השאלות, כי אני רואה שמבחינת ההבנה הרוב הבינו, ואנחנו, יש לנו עוד כמה דברים להספיק. אני רוצה להסתכל, אנחנו לא נספיק את שני התרגילים, יש לנו עוד שני תרגילים, אז אני רוצה לעשות תיעדוף ביניהם, ואני אעלה לכם, נראה לי שמה שאני אעשה, זה אני אעלה לכם הקלטה, בסדר? הקלטה של השלמה של התרגיל שלא הספקנו, ככה, כי בסוף זה גם, זה אשמה שלי, שאני לא וידיתי שהעת שלי נטען, גם בלי קשר הייתי מעלה, אבל בסדר. טוב, יש שני דברים שאני רוצה ש... יש בעצם... אנחנו נדבר על אפקט קומפטון. האם אופק דיבר איתכם על אפקט קומפטון? כן, לא? לא נראה לי. לא נראה לי. לא נראה לי, זה לא... אני גם חושב שלא. שלא. הוא לא דיבר. אוקיי, אז כמה דברים מופלאים לגבי חלקיקים. יש לי שני חלקיקים שנפגשים. אתם יודעים, אני אעשה את זה קו ישר. קו ישר זה מסמל חלקיקים. אתם רואים את הלוח שלי? יש לי שני חלקיקים שנפגשים אחד עם השני. בסדר? שני חלקיקים שנפגשים אחד עם השני, יכולים לקרות כמה תרחישים. תרחיש אחד זה, בוא נגיד, מכניקה קלאסית. בסדר? שני החלקיקים מתנגשים, אחד אף לפה ואחד אף לפה. תרחיש שני שיכול לקרות, זה מה שראינו עכשיו. מה ראינו עכשיו בתרגיל הקודם שעשינו? שני החלקיקים מתחברים לחלקיק אחד. יפה. שני החלקיקים, היו לי שני חלקיקים קטנים, ועכשיו יש לי חלקיק אחד גדול. אבל יש עוד תרחיש שיכול לקרות. שני חלקיקים מתנגשים אחד עם השני, ואתם יודעים מה קורה להם? הופכים לפוטונים. הם נעלמים. הופכים לקרינה, לא? יפה מאוד. הם נעלמים. זה נקרא התעיינות מלשון עין, עין עם א', ובמקום שני חלקיקים, נפלט פוטון. בסדר? הדבר הזה, זה אפשרות ראשונה. יש עוד אפשרות, נגיד אם פוטון פוגע בחלקיק, יכול להיפלט לי פוטון בתדירות אחרת. בסדר? זה תחת שם הגג של אפקט קומפטון, כל מיני תהליכים מאוד מוזרים, שקורים בגלל מפגש של חלקיקים. כאשר בכל התהליכים האלה,
מה יהיה המפתח שדרכו אנחנו נוכל לדעת מה קורה, מה תהיה התוצאה הסופית? מה אתם אומרים? האנרגיה תשפיע לנו על יפה. הכל. יפה, אנרגיה ותנה. שימור אנרגיה ושימור תנה זה שם המשחק, וכמובן האינווריאנט, בעזרתם אנחנו נוכל להבין מה היו המאפיינים נגיד של החלקיק הגדול שנוצר, כמו שהיה לנו בתרגיל הקודם, או של אורך הגל שנוצר. בסדר? יש לנו פוטון, לפוטון יש אורך גל, מה אורך הגל שלו? או באיזה צורה שונה אורך הגל של הפוטון שפגע, ועכשיו שוב פעם נפלט. בסדר? כל הדברים האלה, זה דברים שאנחנו נעשה לפי האינווריאנט, שימור תנה ושימור אנרגיה. אז עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, אני אעשה איתכם את תרגיל 3, את התרגיל האחרון שנמצא בעמוד, את התרגיל האמצעי שהוא טיפה יותר ארוך, אני אשמור לפעם הבאה, כאילו להשלמה שאני אעשה. בסדר? אז תגללו, אם אתם מסתכלים בסיכומים, תגללו קצת למטה לתרגיל האחרון. יש לנו, התרגיל אומר ככה, אני אעשה רגע, אכתוב פה 3, יש לנו פיון ניטרלי בעל מסת מנוחה M, והתנה שלו הוא פי שווה 3 חלקי 4 MC. והפיון הזה הוא דואך לשני פוטונים, בסדר? אז בהתחלה היה לנו פיון, נעשה, אני כותב B מלשון before, A בלשון after, עכשיו הפיון הזה דאך לשני פוטונים, כאשר פוטונים אני מסמן כאיזשהו חץ סלילי כזה. עכשיו שואלים אותה, אומרים לנו שאחד מהפוטונים נפלט באותו כיוון של הפיון ההתחלתי. אוקיי, אז עכשיו התמונה טיפה שונה. היה לנו, זאת אומרת, מה זה טיפה שונה? אני מוסיף פה עוד פרט. נגיד הפיון טס בכיוון X כובע החיובי, ואז מה שקרה לו זה שהוא התעיין ונפלטו ממנו שני פוטונים. אז פוטון אחד אומרים לנו, הוא באותו כיוון של תנועת הפיון המקורית. והשני הוא בכיוון ההפוך. ועכשיו שואלים אותנו, מהי האנרגיה של כל פוטון? למה זה חשוב לדעת מהי האנרגיה של כל פוטון? מישהו יכול להגיד לי? מה האנרגיה תקבע עבור כל פוטון? התדר שלו. יפה, את התדר שלו. אז ממילא זה הצבע שלו, בסדר? או כל שאר האפשרויות בתדר. אני שולח סקר הבנה רק על השאלה. מי שהבין מה קרה בשאלה, שיסמן שהוא הבין כן. מי שלא הבין מה השאלה, שיסמן לו. בסדר? רק על השאלה, עוד לפני שאנחנו מתחילים בתהליך הפתרון. אוקיי, אני רואה שהרוב מבינים, הרוב המוחלט מבינים, אז אנחנו יכולים להמשיך. אז איך אנחנו פותרים את זה? למישהו יש רעיון, איך אני יכול לפתור את זה? קודם כל צריך למצוא את האנרגיה. יפה, אני מחשב את האינווריאנט, בסדר? מחשב את האנרגיה, מחשב את האינווריאנט, יש לי תנה, יש לי אנרגיה, לא חסר לי כלום. אז בואו נראה. E בריבוע, שווה למה? ל-M בריבוע, C בריבוע, פלוס P בריבוע, C בריבוע, נכון? יש לי את המסה של הפיון, יש לי את התנה שלו, C הוא קבוע, אז אני יודע מה זה E. אם אני פשוט יציב את P בריבוע, מה שאני אקבל זה ש-E שווה ל-5 חלקי 4 MC. אני ברשותכם מדלג קצת על האלגברה, זה פשוט להציב. עכשיו בשלב הבא, מה אני צריך לעשות? שימור אנרגיה ושימור תנה.
אז בשימור אנרגיה, לפני ואחרי ההתנגשות, אני יודע שהאנרגיה של הפוטון הראשון פלוס האנרגיה של הפוטון השני צריכה להיות סך הכל 5 חלקי 4 MC בריבוע, והתנה פי 1 פחות פי 2 שווה ל-3 חלקי 4 MC. למה זה פחות? פשוט הכנסתי כיוונים. את הכיוון, בדיוק, את הכיוון של הפוטון שהולך ל-X השלילי כבר בחשבון. זה שתי המשוואות שלי. עבור פוטון, אנחנו יודעים שהאנרגיה של פוטון קשורה לתנה שלו באופן הבא, P שווה ל-E חלקי C, אז סך הכל אני יכול להחליף את פי 1 ופי 2 ב-E1 חלקי C ו-E2 חלקי C. אם אני רוצה אני יכול להכפיל את זה ב-C בשביל להשוות, בשביל שתי המשוואות. מה שאני אקבל סך הכל זה ש-E1 שווה ל-MC בריבוע ו-E2 שווה לרבע MC בריבוע, פשוט מחשבון המשוואות, שתי המשוואות האלה. בסדר? אני עכשיו שולח סקר הבנה, אנחנו בדיוק מבחינת הזמנים, נראה לי בסדר. אני שולח את סקר ההבנה מחדש למי שמבין איך פתרתי את הבעיה הזאת. וכמובן יש זמן לשאלות עכשיו למי שרוצה. שפי שווה E חלקי C, זה רק עבור פוטון? זה עבור פוטונים, כן. כי מה חסר לך בתנה הזה? איזה ביטוי בדרך כלל יש לך בתנה שלא נמצא פה? מסה. מסה, בדיוק. אז זה ביטוי לתנה של פוטון, שזה בעצם משהו חסר מסה. עכשיו, אוקיי, עוד שאלות? פי אחת זה הפוטון בכיוון הפיון או בכיוון ההפוך? פי אחת זה זה שבכיוון הפיון. אוקיי, אז הוא יותר... לכן הוא חיובי, ואכן האנרגיה שלו תהיה גבוהה יותר. כי תחשוב שכאילו הפיון, הפוטון שהלך לכיוון הנגדי היה צריך כאילו להתגבר גם על המהירות הראשונית של הפיון. אוקיי, אז כאילו כיוון האנרגיה... סתם בתור סיבור אוזניים. אוקיי. עכשיו, חוץ מזה, אני רוצה להגיד מילה, אני ממש מסיים, רק מילה לתרגיל האמצעי. בסוף, אם אנחנו רוצים, נגיד, לחשב באיזה זוויות הם יצאו, יש לזווית השפעה, כי הזווית בעצם אומרת על איזה ציר, מה ההיטל, ואיך זה משפיע על שימור תנה בציר X וציר Y. השאלה שאני דילגתי עליה, שאני אעלה לכם בעזרת השם, היא דנה בדבר הזה, אבל זה פשוט כל ההבדל, זה רק עניין של שימור תנה בשני צירים. חברים, נעמתם לי מאוד, אני מתנצל על התקלה הטכנית, ואני מקווה שכולכם תהיו בטוחים ובריאים, ויעבור עלינו בשלום. כן. אפשר שאלה לגבי דברים מהשיעורים הקודמים? בוודאי. אפשר הבהרה קצת?